מפני שאתם מדריכים אצלנו מאז ומעולם, אוהבים אותך מאוד מאוד. מי שלא מכיר את איסגב, המדריכים הראשיים שלנו גם בקומפלקס, מדריך בחסד עליון, ומובילי הסצנה של הבצ'אטה, המון המון מזל טוב, אוהבים אותך מאוד מאוד. השיר הבא מודע שלך באהבה. רגע, רוצים להגיד פה עוד משהו, שנייה. לא, אני מישהו לוחץ על פליי, אז אני אגיד את המילה האחרונה. נשגב, המון המון מזל טוב באמת, אחד המדריכים החיוך הכי חם לפה, הבייבי פייס של המועדון. נשגב רואה גם סנצ'ה וגם דומיניקאי, נשגב הולך לקבל קצת משניהם. בנות, אני רוצה שכולכם תיכנסו למעגל שלו. בנות, עזבו אתכם מהבנים, מי שחושב שיסגב חתיך שתצרח עכשיו. אפשר להתחיל. יאללה, מה זה היה יותר? Thank you.
תודה רבה, שאלה, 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 תודה רבה